חיימוביץ' מאשר. סולימאנו עם ההקפצה, ומיגל ביטון! יחזקאל עכשיו. כדור טוב, הטעיה טובה מאוד של שפי, זה מצב מסוכן, שפי מוציא את זה, והנה השני! רמזי ספורי, 2-0! זה באף מאבק נגד הפועל באר שבע. שפי עובר עם המהירות, ההרחקה חוזרת אליו, והנה 1-0! שיר את הכדור, תנועה טובה עכשיו של גורדנה, מוצא עכשיו את סולימאנו, ועכשיו חתואל מנסה לעשות את הסיבוב, וגומר! בואו נראה את הקרן של באר שבע, שגם עוד מעט תכניס שני שחקנים טריים. והנה חתואל, הפעם זה הולך פנימה! זה המהלך האחרון של החצי הראשון של ההערכה, כדור החופשי הזה. ושם! הemen kullanıldı Süleymanov. Süleymanov, Diabate. Aradan gönderdi. Süleymanov karşı karşıya ve gol! Одиночный от Терехова. А Терехов развернулся здорово. В мяч успел сейчас сыграть Камболов, да. И вот шанс Вильена.